אז כשמתחברים לחברה רעה, רבותיי, זה נורא והיום. וזה לא משנה אם זה חבר אחד או שני חברים או עשרה חברים. אחד יכול לקבור אותך. אחד, לא צריך יותר מזה. גם חצי חבר יכול לקבור אותך. דוד המלך אומר בתהילים, חבר אני לכל אשר יראוך. אתה יודע מי חבר שלי? ירא שמיים. אם הוא לא ירא שמיים, הוא לא חבר שלי. איך אתה יכול לקרוא לאחד חבר בו בזמן שהוא עצמו מורד במי שאמר והיה העולם? תגיד לי אתה. אם אתה היית יודע על מישהו שרוצה לפגוע באבא שלך, הוא היה חבר שלך? לא, כבוד הרב, הוא תונוק שנשבע, נכון, למד לך לסנוע אותו. אבל אל תהיה חבר שלו. אתה תתחבר אליו, אתה תלמד ממעשיו. אלא אם כן, מה תגיד לי? לא, אני רוצה לקרב אותו. לקרב אותו? אל תהיה חבר שלו. תביא אותו לבית המדרש, שם תהיה חבר שלו. לא ברחוב, לא במשחקים, לא בסרטים, לא בלשבת יחד. תזכור, ישיבה שהיא ישיבה סתם, סתם ישיבה של עמי ארצות, זה נקרא מושב לצים. שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. קל וחומר שזה שניים שדברי תורה מן דחר שמה. אני, תורה? הם יכולים לדבר אותך תורת התייחסות של איינשטיין אולי. תורה? מה להם ולתורה? זה מצב ביש. רבותיי, ידעו לכם, כל מי שמתדרדר, מאחריו עומד איזה חבר טוב במרכאות כפולות, שדואג לחייו. אתה פרייר, מה אני זוכר אותך, איזה יפה היית, איזה חתיך, היית מצליח, איך נדפקו אותך דתיים, איך אתה נראה. אז מה הוא עושה? הוא עושה את זה בצורה הכי יפה, הוא לא יגיד לך, אל תהיה דתי. הוא הייתי, נו מה, בתורה לא צריך ליהנות, מה זה, צריך שתערר. הוא ישחרר לך את כל הברגים מהמוח, אני אומר לך. כל בורג ובורג שיש לך במוח מחובר, הוא ישחרר לך אותו. עד שהוא לא עושה אותך גוי, הוא לא יעזוב אותך. ואני פגשתי לצערי כאלה בכמויות. מי שלא ילמד את המשנה הזאת, להכניס אותה לראש של דקה היטב היטב הדרך של חבר רע, וחבר רע זה לא שהוא דווקא רע במידות, הוא יכול להיות בסדר במידות, אבל הוא רע לשמיים. לא משנה שאם הוא עושה את זה בהבנה או לא בהבנה, זה לא מעניין בכלל. המציאות שלו היא כזו, שלום, אני אוהב אותו, אני אחבק אותו, אני אתפלל עליו, זה לא סותר שום דבר, זה כל יהודי.